בוקר טוב, יום חמישי, פרשת כי תישא, קצת באיחור, דברי הרב הירש על מחללי המותיומת, דברים מדהימים שקשורים לקדושת השבת. כי כל העושה מלאכה מותיומת, ויות כל העושה טעמו של מחלליה. מחלליה זה לשון רבים, מותיומת, לשון יחיד. לא ייתכן שמחלליה הוא הנושא של יומת, אלא הוא המושא. יומת הוא פועל ללא נושא אישי. כל המחלל את השבת, יומת בבית דין, נמצא שיותר משהפסוק מדבר בעונש מיטה של מחללי שבת, הוא מדבר בחובת הכלל להמיתם. כלומר, על האחריות הציבורית על הנושא הזה. וכך נבדל הפסוק, מן הפסוק הסמוך, שבו נאמר, כל העושה מות יומת. חילול שבת משמעתו, משמעו המתת השבת. הוא אומר, עיבוד חזונה החי והמחיה של השבת. ובעצם אין דבר זה יכול להיעשות אלא בנוכחותם של האחרים. שכן כל הפוגע בקדושת השבת במעמד אנשים אחרים, הרי הוא ממעט, הוא אף מקפח את הרגשת קדושתה בנפש חבריו. וכאן שפסוק זה מדבר בחילול שבת בפני עדים שהם לעולם מציגי הכלל. כל המחלל את השבת בפני עדים ממית לעיני האומה את המוסד שהוא יסוד כל האומה ויסוד תעודתה ויעודה. על האומה לאבד את מחלל השבת מן העולם ולהשיב על ידי כך את קדושת המוסד בקרבה. המתת חזון השבת והחייאתו בנפש בני האומה היא מעיקר מטרותיו של מוסד השבת. ובמידה שכזאת שעניין חילול השם הקרוב למושג חילול שבת, כן למושג פרסיה. השפעה מכרעת להם על דיני חילול שבת. לפיכך המחלל שבת בפרסיה, הווה אומר בידיעת כלל הציבור של האומה, היינו בפני עשרה דינו כובד עבודה זרה. והרי הוא כמומר לכל התורה כולה. זו נקודה מעניינת, שיש הרבה להעריך בה, שעיקר השבת היא הפרסיה של השבת. השבת, מהותה, היא הממד הציבורי שלה. לכן כל כך הרבה פרקים עוסקים בדיני מלאכת הוצאה. שעניינם הפרסיה. נחמיה עוסק במסחר בשבת, שגם זה פרסיה, וכך גם עוסק הפסוק בירמיהו שמדבר בפרק י"ז על לא לשאת מסע ביום השבת. כי שש לי מסע השם את השמיים ואת הארץ, ובמשיש שבת ויהי נפש, נפש מורה על ייחודה של האישיות, על ישותו האישית של הפרט. וכאן משמעתו של הנפש, להיכנס לתוך האישיות של עצמו. היפוכה של פעילות המכוונת כלפי חוץ, מכאן שמשמעו גם לנוח, לפוש אחרי מאמץ, מילולית לשוב אל עצמו. כאן פשוטו כמשמעו הראשוני, אין הקדוש ברוך הוא מתגלה אתה כבורי עולם, והיא נפש כביכול מתכנס בתוך עצמו, והשבת שרויה בבריאה, אולם יום השבת אותו, כי להתכנסות זו כביכול לשבת הזו, קדמה פעילות של בריאה. השבת אות היא ליחסנו אל השם. המקדש אות ליחסנו אל התורה. מובן שמלאכת המשכן דחויה היא לפני שבת, כי המשכן עצמו יסודו בשבת, ואילו פיקוח נפש דוחה את השבת. וכך נאמר לגבי שאר המצוות, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, ולא שימות בהם. והדבר נרמז במיוחד לגבי שבת, כי קודש היא לכם, היא מסורה בידכם, ולא אתם מסורים בידה. כל עצמה של שבת אינה אלא לקדש אתכם, לפיכך בל תסכן שמירתה את חייכם. ועוד למדו, שמרו בני ישראל את השבת, חלל עליו שבת אחת כדי שישמור שבתות הרבה. השבת צריכה לשומרים בקרב בני האדם. לפיכך מוטב שתחלל שבת אחת להציל חיי אדם אחד כדי שישמור שבתות הרבה. רק אם תקיים את חיי השומר, תקיים את השבת. ואם חיי השומר בסכנה, שבת עצמה בסכנה. טוב, אנחנו נעצור כאן, כי כאן כבר מתחיל סיפור פרשת העגל, על זה נדבר בזאת השם מחר, בוקר טוב.